נעשה היום מרק שורשים וים. מרק שורשים, שורש סלרי, בצל, גזר, שורש פטרוזיליה והצת קומבו. זה מרק אני באה. זה מתכון מאירלנד. באירלנד אוכלים מצות. בדרך כלל אנחנו רגילים למתכונים של המזרח. זה מתכון מאירלנד. מוסיפים שמן זית לסיר. את הבצל פנימה. זה מרק ירקות בצל קומבו? זה מרק למעשה של שורשים, כי אנחנו משתמשים בבצל, גזר, סלרי, שורש פטרוזיליה ותפוח אדמה, אז כולם באים מהאדמה. אני בקנאית, שלא אגיד שאני אמרתי, סלרי וקנאית. אנחנו פשוט עושים את זה באיזה צורה שרוצים, קוביות. אנחנו נעדה קצת את הירקות, נוסיף להם ציר עוף, אפשר כמובן גם עם ציר ירקות. ציר עוף למעשה זה מעין מרק עוף, בישלנו עצמות עם ירקות ארומטיים. בתור צמח שהוא נטורליסטי, אין מצב שאני פוגשת הצעה שהיא רעילה? לא, לא. יש עצות רעילות, חד-תאיות במים, אבל העצות הגדולות, העצות מקרו, לא רעילות. נוסיף שחרון, פשום. במרק הזה למעשה ההצעה משמשת אותנו בתור קישוט, תוספת. אנחנו מוסיפים אותה אחרי שהוספנו כבר את הנוזלים וטחנו את המרק, פשוט קוצצים רצועות ואפשר להוסיף את זה לתוך המרק, אפשר בקערית מרק להוסיף את זה בתור קישוט. העצות יש להם את הטעם של הים, שלא כולם אוהבים אותו, ולכן יש עצות עם יותר טעם ופחות טעם שבעצם נגרם מהיוד. והיוד הן מוספות מהמים, והיוד זה משהו מצוין. כן, אנחנו עכשיו אחרי שהגענו מספר דקות את כל הירקות, אנחנו מוסיפים את ציר העוף, נוסיף מעט מלח ים, שגם ייתן לנו את האנרגיה ואת הטעם של הים. נכסה, ואז צריך פשוט להרתיח את זה עד שהירקות מתרחים, ובאיזשהו שלב נתחל את הכל. ונוסיף גם את ההצעה שאנחנו כבר יכולים למעשה לחתוך אותה. זאת בישלת אותה כבר. זאת היא כבר מבושלת, משהו כמו שעה בהרבה מים, ואני פשוט פותח רצועות כאלה דקות, שאותם מוסיפים למרק. ברגע שהמרק רותח, מנמיכים את האש, נותנים לזה לבעבע משהו כמו 40 דקות, שעה מקסימום. פה במקרה הזה בישלנו את ההצעה. אפשר להוסיף את זה לא מבושל, ואז זה גם נותן גם את האנרגיה שלו לתוך המרק עצמו. מה זה האנרגיה שלו? אתה מדבר על הצעה. ההצעה יש לה את הטעם המיוחד. כשאת מבשלת אותה, את רואה שהמים ממש שחורים, חומים כאלה. אז יש איזה שהם מינרלים שההצעה מפרישה כשמבשלים אותה. הצעה כמו הקומבו היא הצעה שצריך לבשל אותה במים הרבה זמן בכדי שהיא תתרכך. אבל סך הכל השימוש הוא מאוד פשוט, כי אני אומר שלכל דבר, מסלט, פסטה, לחם, מרק. עצות זה קשר מאוד. כן, אבל זה נתפס איפשהו כמשהו שבא מן הים, את יודעת, חלק מהפירות ים או מאכלי ים. דווקא כחומר מקריא, פירות ים זה חטאים שמי שחוטף חוטף. אבל העצות עצמן קשרות למהדרין, ובניגוד לכל מיני ג'לטינים, כחומר מקריש, הן נפלאות, הן פרווה. זה בעצם צמח, זה פרווה. ולכן הן מצוינות למאכלים של דתיים, כי כל מיני ג'לטינים יש תמיד חשש שיהיה... אז כשר. לא אנחנו, אבל העצות קשרות.
המרק רתח עכשיו, נעביר אותו לאש נמוכה יותר, שקשה לו ברגיעה. לאיתו ובקשב. זהו, מוכן כבר? לא, אנחנו עכשיו טוחנים את המרק. עכשיו המרק באופן טבעי מסמיך את עצמו אחרי שטוחנים אותו, לכן אני מוסיף עוד מעט ציר. לפי הצורך ולפי המרקם הרצוי. טיפה מלח, טיפה מלח. קצת פלפל. זהו. וזה החיבור האמיתי בין היבשה לים. למעשה לקחנו שורשים שזה מהאדמה. המהות של האדמה והוספנו גם טעם של ים.